זה נהדר, תודה. ועכשיו אני עומדת להגשים חלום קטן ולהתפרע עם איזה גרפיטי. אני לא יוצאת לרסס איזה מחאות באישון לילה ברחובות, אבל אולי גם זה יגיע. שלום, שלום, איזה חמוד, לבועז תלם. אתה יושב ראש? אני היזם. יזם של הגרפיטי, נכון? אר גרפיטי. מה זה? כתבת בו מזל? התחלתי לכתוב מזל טוב, ואנחנו עוד רגע נראה, כן? יצא לי אחד. אמא, איזה מדליק. כמו שאת רואה, זה קיר גרפיטי דיגיטלי. רגע, בוא נתקרב. לא קיר גרפיטי אמיתי. כן. אנחנו מרססים באמצעות פחיות דיגיטליות מיוחדות. פה. אנחנו על רקע הלוח. כן. בוא נצייר משהו. מה אנחנו עושים? מה זה הדבר המגניב הזה? דבר ראשון, כמו שאת רואה כאן, זה טכנולוגיה, אבל שהיא חדשה כאטרקציה לאירועים. יש לנו באירועים מגנטיים, יש לנו תאי צילום, שמקבלים בסופו של דבר תמונה. איזה מתנה כזאת, מזכרת מהאירוע. אז כאן הקיר גרפיטי הדיגיטלי הוא חוויה, שגם נותנת לך בסופו של דבר מזכרת. מאוד מאוד יפה. אז מה, זה מיועד לאירועים, למקומות שאנשים מגיעים, בחברות, בחתונות, בבר מצוות? בדיוק. אני יכול להראות לך דגמה קצרה ותראי איך זה קורה. כן, בוודאי, לשם כך התכנסנו. מה, תראה לי איך עושים את זה. אוקיי, אנחנו מגיעים בעצם לאירוע ומצלמים את האורחים. ברגע שאנחנו מצלמים את האורחים, התמונה שלהם או ניתנת ישירות לקיר. נגיד שאני האורחת. אז אותך עוד צילמנו עוד לפני התוכנית. הכינונו מראש, מה שנקרא. תבחר תמונה יפה. אני אשתדל. יפה, כן. לאן אני מסתכלת? רגע. מסתכלת לשם, אוקיי? ואז התמונה נטענת. אפשר כמובן גם לעשות איזשהו מיתוג סביב התמונה, אם זה בר מצווה, לרשום ברכה או הקדשה או כל מיני. לחתן הבר מצווה. נכון, ואז אנחנו יכולים לרשום ברכות כמו לדוגמה מזל טוב, מה שהתחלתי לכתוב. אנחנו יכולים גם להוסיף, זה גם מאוד מתאים דרך אגב לפורים. אפשר גם לצייר עליי. נכון, הנה, אני אראה לך, נוסיף לך איזשהו משהו נחמד מהדברים כתר, אני רוצה כתר. הנה כתר. ביקשת כתר? אז אנחנו יכולים להזיז את זה, לשים את זה בדיוק במקום, וב-X זה בעצם נמצא. ויש לנו כמה עוד דברים מאוד חמודים, לדוגמה כוכבים, אם אנחנו רוצים להוסיף כוכבים, אז יש לנו שבלונות. אנחנו יכולים להוסיף שבלונות. רוצים כוכבים, רוצים כתרים. מה, תספר לי תוך כדי איך הטכנולוגיה הזאת עובדת. זה טכנולוגיה שאנחנו פיתחנו בארץ, זה לראשונה בטלוויזיה אפשר לראות את הטכנולוגיה הזאת. אנחנו בעצם עובדים על אינפרה אדום. יש מצלמה מיוחדת שמזהה את הפחיות האינפרה אדום שנמצאות כאן. כמו שאת רואה, אני לא מרסס על עצמי כלום. לא עושים, אין לכלוך, אין כלום. נכון. ממש. אוי, סליחה. עשיתי ככה וזה ירה שם. אין בעיה, אפשר לעשות אנדו גם. שזה אחד הדברים אפשר למחוק. כן, אפשר למחוק אחורה, כי הכל בעצם הוא טכנולוגיה. יש גם כמובן צבעים שונים. הראת לי קודם שאפשר לבחור איזה צבע שרוצים, לומר סגול. יפה, ואז אני יכול להמשיך. להמשיך? כן, בדיוק. שימי לב שאנחנו גם יכולים לצייר ביחד. באותו זמן. זה הגודל של המסך כן, המסך כמו שאת רואה כאן הוא 3 מטר. הגודל האפקטיבי על 1.70 מטר, זה בעצם 16 על 9. בוא לידי, כי אתה קצת בחושך, שנראה אותך. זאת התוצאה, איך זה יוצא בסוף? בסופו של דבר, אחרי שאנחנו מסיימים את כל הציור, אנחנו יכולים לעשות אחד מחמשת הדברים. אנחנו יכולים מיד להדפיס את התמונה, אנחנו נדפיס אותה ואת תוכלי לראות. וזה יוצא מיידית? זה יוצא מיידי במדפסת שהיא מיוחדת כמו שמשתמשים בחנויות צילום. באיזה גודל? אז את מקבלת תמונה. הנה, עוד רגע התמונה תצא, אני אראה לך כאן דוגמה לתמונה שהדפסנו קודם. מדליק. תמונה איכותית וגדולה. זה בועז? זה אני פיתחתי. אתה פיתחת את זה? אני מפתח, כן, של התוכנה. אנחנו יכולים גם לשמור וידאו של כל התהליך. של איך עושים את זה, של איך עשו את זה. בדיוק, כל התהליך נשמר, כמו draw something, שמראה לך איך נשמר הוידאו. זה דבר גדול, איך אתם מביאים את זה למקום? אנחנו מגיעים 1.5 שעה לפני האירוע, מבצעים את ההקמה. ומגיעים עם החוויה הזאת. כמה עולה התענוג הזה? התענוג הזה עולה בסביבות ה-2,900 שקל פלוס מע"מ. לאירוע? כן, לאירוע. וכולל תמונות, כולל הכל? כולל הכל. כמה תמונות אפשר להדפיס במחיר הזה? יש לנו גם טיימר שאנחנו יכולים לתפוס אותו בשביל להאיץ את התהליך. אנחנו בדרך כלל מצלמים 5 אנשים ביחד, הם מציירים ביחד, ואז אנחנו מדפיסים להם את התמונות. בטח אנשים מתלהבים מזה בטירוף. זה משהו, זה חדש, זה מדהים. בא לי לעשות לי שפם, אבל לא נעים. קדימה, את יכולה. את רוצה רגיל? בטח, בואי נחליף לך. ציירי לך שפם. נחליף לך לשחור. כן. בבקשה. לא, תצייר אתה שפם, נראה לי שאתה טוב. איזה מתוק. של דלי.
אהבתי, אהבתי. בועז, תודה רבה. אחלה רעיון. אנחנו יוצאים לפרסומות, ואחרי הפרסומות, הפאנל שלנו ידבר על זה שאם אתם נחרדים כשתינוק יושב לידכם במטוס, יוזמה חדשה, יש אזור ללא ילדים בטיסות. אולי זה ישתנה. מיד.